ככה עושים מטוסים. תסביר להם מה אתה עושה. מעדיף שלא. למה לא? תראה לציוויליזציה איך אתה מכין מטוס מנייר. יותר חשוב שמארגן את שדה התעופה. החלון סגור, המטוסים לא יעברו החוצה דרך החלון אם החלון יהיה סגור. אז יש לך את החלון. אשמח, נתתי לו. אתה עושה מטוס קטן? אנחנו מוגבלים בחומר הגלם. כמה זה טוב, כמה זמן להוציא? טוב. אחלה נוף. לא יש לנו כזה משהו. כן. עכשיו מתחילים לבנות את המטוס. אני צריך משטח קשה, זה יהיה הטלוויזיה שלך. אוקיי. כל כך מרגש. כן. מרגישה את ההתרגשות? אני אתרגש, צריך לעשות עליו פריסלייט. זה לי רצוף שם למטה, בבוהן. מה זה בוב מרלי? אוקיי. רגע, אבל זה המטוס מוכן? כן. רגע, צריך לעשות עליו פריסלייט, כמה דלק צריך לו? צריך 300 אולי? רגע. לא, רגע ששדף טכני יבינו את זה, רגע. עודפים, מאזנות, גחון. טוב, שם מישהו. נכון? ככה הוא קורא לזה, גחון. כאילו, הלמטה שלו, גחון. אוקיי. המטוס מוכן לטיסה. אני מקווה שהמצלמה הסופר איכותית תהיה, כמובן שהיא תוכל לראות. בוא נראה. לא רואים כלום. לא רואים כלום. אבל מעניין לאן הוא נפל. חבל של איזה פס, טוב, נעשה עוד אחד. זה מטוס ראשון של חיל האוויר שלנו. המטוס שלי אחד להתרסק. שיט, איפה פיטוסי? הלך לאיבוד הנובט. כן. מסכנה, רייש. טוב, ניסיון מספר 2. תודה. פעם המטוס הולך להיות מצויד במיטב החידושים הטכנולוגיים, ואפילו יהיה לו GPS. יש לך איזה כלי כתיבה פה באזור? כלי כתיבה? כלי חטיבה. כלי חטיבה? מה? אמור להיות לי שנייה. דחוף לי פה ש... אוקיי. מה אתה רושם? F. זה מטוס מסוג F. תראה. F, מה רשת? F, זהו. רק F? כן. זה הציון שנותנים בארצות הברית על הכישלונות, במבחנים. פייל. טוב, אז אני לא אעשה פריפט, אין לי כוח. יאללה, נעשה. אוקיי. אני צריך לפתוח את החלון רחב, כדי שלא נאבד את המטוס על השיעור. אוקיי. משום מה, יש להם את החיסרון זה בלילה, נראה לי הם התנגשו על הדרך. אני חושב שיש לי בבעיה. כן. טוב, נראה לי קר ואני מפסיקה את הסרט.